הסיוט שלי זה גדרי וביג. סתום את הפאקינג פה שלך. תתכונן, בן סונה. כשמישהו ייתן להם מכונת גילוח, הזקן שלהם נראה מוזר, עושים עלי דיסק כשהם בני 10 ו2 והם לא יכולים לגדל שם שיער. עד שלא עירבתם מורים? לא היה לי פה פקטור, אבל כולם חורשים את אמא שלך פרי, זה למה היא נשמעת כמו טרקטור. אף אחד לא הגיב על הדיסים, לנצח אותי פה זה פיקציה. חצי מהרב שלכם לא מובן, כי המלל שפרי בלי דיקציה. כל מילה שאמרת מלמלת ואת המשפטים שלך בעלת ללוע. פספסת בדיס עליי מלא אותיות, כמו שפספסת את האגרוף שלך לנועם. ללכת לבד, היה לך קשה, ליקקת לטנצר יצאת פחדן. האמנו לרב למרות שלא הבנו כלום, כי דבר אחד אתה לא, שקרן, הרסת למה את החיים. עד היום היא נראית עבודה. אולי ואתה מיעלום אחי, אבל כולם יודעים שהרב חלודה. הרב שלי יעלום, תראה איך פה בדיס אני כולי נוצץ. ממש כמוך בצרה אני חוקר לאמא שלך את המנהרה ואז מפוצץ. אתה מדבר איתי על מוסר, איך אתה מביא לכפיר מצלמה? נוטה לו לצלם את הדיסק כשיש לך תמונות עם אחותו במיטה. מצער שלכל מי שיש אחיות צריך להיזהר ומהר. תקרא לי מלשין פרי, אבל בחיים לא הייתי הולך עם אחות של חבר. כמו הצו על הגב שלך, הרב שלך איתי וכל בר שלך בוורסים הוא לא תכליתי. יש לך נחש גדול על היד, אבל אתה הנחש האמיתי. נמאס שמשפילים את כל החבורה, אבל אין שום תגובה, אז בואו נדבר על זה. נמאס שאתם עושים פה רק פלקסינג ואין לכם טקסטינג, אז בואו נדבר על זה. נמאס שאתם חושבים שהם גברים, יש שני ליצנים, אז בואו נדבר על זה. טנסר חושב שהוא טופצ'י? אז בואו נדבר על זה. טופצ'י לא מפספס הזדמנויות, שיש לו משהו מובטח, הוא הולך על הוולין. יכלת לאבד בתולים בטיול שנתי, עשו לך איזה קל וזרקו לך קונדומים, ונויה שלחה לך הודעה פעמיים. מה יש לך אחי, אתה נפוק? אין לך ריז, יש לך לוק, אחי אתה גייזה בדוק. על אחת מקלעי היית דלוק, היה דיבור אמיתי, אמרתי יאללה בונה. אחרי זה אתה נותן למישהו תימני לצרפת אותך מולך במקדונלדס. הים שלך מלא בדגים טנסר ואתה לא משתמש בחכות. אולי הרדתי ממחלה בתיכון, לפחות לא רועד מבנות. אתה לא טופ, ג'י אתה בוטו, להשפיל לך אצלי זה המוטו. ולמה לקח 3 שעות לנשק את הקרש שלך באוטו? שמעתי שהייתם בחנייה מלא זמן ועיקו לה במבט שתיתן לי. אני לא יוצאת מהאוטו עד שאתה לא מנשק אותי. אוי, לא. כמה הזדמנות להשיג לחפות, כל היום אתה בשחמט כמו איש מערות. במקום לעשות מהלך בשח, תעשה מהלך על בנות. 3 שעות באוטו, אחי, תתחיל לצאת מהאלם. אתה צוחק עליי שיואב שונא אותי, אבל בכיתה ג' היית בחרם. מאז הקרשת מעשן כי יצאת פגוע. איזה מין טופצ'י בסיגרות נגוע. כל החולצות שלך רפרזנט, אבל אתה מייצג ראפ גרוע. ידוע. הדיס שלי יקר, זכיתי בלוטו. הדיס שלכם פלקסים, המלל שלכם לא טוב. כל גבעתיים חושבת אני מלשין, כל גבעתיים חושבת שאתה הומו. התקפי זעם בליג ובשחמט בין 24 ועדיין בכיין, עזוב שכולן חושבות שאתה גיי. חכה שנגלו שיש לך זין קטן. שוכבים תיירת עליך נדלקת, אבל אז אתה לא בא לטוב, כי צועקת לך דיפר, אבל איך נעשה את הזין שלך עד הסוף? דבר שאתה עושה לא מצליח, אחרי זה פורש, גבר הזמן שלך עוזל, לאבא שלך לא אכפת שאני מוריד, כי כולם יודעים שגם זוהר פוזל. סוף סוף גבר רצה את אורית, הביטחון והיופי עלולה, אבל היא לא ידעה שזה בגלל הפזילה, זוהר לא רואה את הפלולה. אמרת שגנבתי לך ממתק ביום הולדת? זה לא נכון היסטורית, כי הממתק היחידי שאכלתי לך מהבית היה שאכלתי איתורית. רוני ולי רבות עליי וגרמתי לאורית לבגוד. באיזשהו מקום אנחנו דומים טנסר, כי שנינו עושים משפחות. נמאס שאתם משפילים את כל החבורה אבל אין שום תגובה, אז בואו נדבר על זה. נמאס שאתם עושים פה רק פלקסינג ואין לכם טקסטינג, אז בואו נדבר על זה. נמאס שאתם חושבים שאתם גברים, יש שני ליצנים, אז בואו נדבר על זה. רוצים לשמוע קצת פלקסים? אז בואו נדבר על זה. הרב שלי תרפיה, הרב שלך זה חרטה, היד שלך לזיין אז למזרח אתה טסת. וואלה לזיין מחבלים אתה פספסת, למה ברחת? אחי אתה פישלת. אוכל שם מוצאת לה עם מי שזיינת, בזמן שהמדינה שלך נלחמת בעזה. עם זונת הבזבזת את הזזה זה בסה, כי אז אתה יורד ללמטה כמו נזה. זה לא עוד דיס לסטוריז, כולם אוהבים אותי שרת המלודיז. אני כמו טופי, כי אורית אוהבת למצוץ לי עם אופי זה יופי. מרגיש לי אינסופי, הרב שלך הוא קופי, שלי פילוסופי, הזין שלי אתיופי שלך מיקרוסקופי. אתה לא טופ, ג'י, כי בינך לביני יש לנו שוני. שני אפסים זה למה אין לכם ערך. היום מכתירים פה מחדש את המלך, גדרי וביג זה סטמפרי וטנסר, חלשים על הכס, תעבירו את הכתר. אני מלך השמיים מסייעת של נשר, אתה ציפור מסריחה שקוראים לה מגלן. אמרת שלא הייתי קרבי, אבל אתה מלוחמה פה נפלת מזמן. אין גב לידי, כן זה רק פה אני, רושם בלדי את הראפ לבדי. פרי חשב הוא מפיל את המייק שהוא טס, אבל היום הוא מפיל את המייק לתמיד. לא לובש פליפ-טופ, הראפ שלי טיפ-טופ, מעלה אותו לטיק-טוק, עושה לי פה היפ-הופ. חשבתם אני קוף בגלל הבייפסטה? היום תקראו לי פה קינג קונג. כן אני יודע, הכל עיר בירה, אף שתסתום את הג'ורה. כולם יודעים אתה חרא חבר, תשתפר ומהר, התנהגות שלך דוחה, 3 דיסים צעיר כמו רבת. כולם יודעים אני באתי כאן, מסתכל על אורית כי אני אוהב את הנוי שלה, אותי עם מדליקה, אוכל את המנוש שלה עם ריח חתונה, ואז עולה עם הפה קצת למעלה. הביט שלי טיק והביט שלך דקה, הראפ שלי פיצוץ אך יקרא לי רמאללה. נגמר לי הזמן וחושב שניצחתי, נראה לי שאני סבבה. שאלתי את הביט שלך איך הדיס, היא אמרה לי עדי סבבה. מה חשבתם, אני לא עלה על הבמה?
אבל חכו עוד לא נגמר כי הכנתי לכם הפתעה. השפעתם חברים, חשבתם ויתרו, וואלה זה סתם מטומטם. יש להם הרבה מה להגיד, אז הגיע הזמן לנקמה מתוקה. הכל התחיל משיט רגיל, לשושן אני מתקשר. הלו שושן? הלו פולג. מה קורה? מה אומר? שני חבריך השפילו אותך, תגיד, אתה זוכר? ברור שכן, חשבו, ויתרתי, עכשיו אני מתעורר. אוהד אמר שאתה נסרח פרי, אתה עם טנסר בטעות. הסתובבתי עם סוך בצבא, טנסר עם סוך באזרחות. כולם יודעים שאתה מבעיות עצבים, מפה ועד מחר. העליתי לך את הפיוז כי הפתיל שלך קצר. אתה חושב שאתה למעלה, אז אני אותך אורית. הגברת בביאליק? לא אמירה, שמה אורית. רצית את המספר של שקד? 3 שנים בלי דייט. לא טועה למה קוראים לך גיי, טועה למה אומרים שאתה סטרייט. אין לך ביצ'ס אפילו, על הכלבה שלך לא הצלחת לשמור יחתך גוץ. אתה ראפר מצוץ, אתה בח בלקצוץ לך קצוץ. כל הראש שלך מצח וקו השיער בנסיגה. אני ואתה לא תליגה, אני רק מהגודל, חושב שהוא סיגמה. ראפ שלכם שטויות, אני מחדש פרדיגמה. אתה עובד בגגות והאיי-קיו נמוך, אתה סטרייטר שלך הומו חושב שהפוך. על הסקט מגיל 4 לא יודע שום טריק, לא הבנת, הגיע הזמן להפסיק. דיקציה של סקוויד וויד, לא יודע כלום חוץ מלהדליק וויד. בחיים לא תלמד קיק פליפ, פדיחה לקבל ממך דיק פיק. כי יש לך קטן, אולי בגלל זה הבאת עכשיו לי גדול, תגיד, מה יש לך על השפתיים? סליחה אם מותר לי לשאול. שוב דופק פיצה חיים שלך פיקציה, טסת להודו, חזרת הציציה, קורא לי בבוקר התאו של הקוף, בדלה מחפש עוד שבורה שוב לתקוף, עודף משקל, התמכרות לסמקל, הוציא דיס עלינו, אימור לא מושכל. אז גבר תבין הסיפור שלך אבוד, תולים אותך מהמרפסת של פרוד. נמאס שאתם משפילים את כל החבורה אבל אין שום תגובה אז בואו נדבר על זה. נמאס שאתם עושים פה רק פלקסינג ואין לכם טקסטינג אז בואו נדבר על זה. נמאס שאתם חושבים שאתם גברים, יש 2 ליצנים אז בואו נדבר על זה. רוצים לעשות על היודיס? לא, לא יחזרו מזה. הם לא יחזרו מזה, יאללה בוא, עזוב אותך. אני לא יוצאת מהאוטו עד שאתה לא מנשק אותי. אוי לא.